ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי, אשר מאולפני רדיו חיפה, באולפן ציון מריל, אילן ציון השגריר. ערב טוב, שבוע טוב, רק תגיד לי שבוע... למה אתה מחייך? אני רוצה להבין למה אתה מחייך, מה קרה? כי עברתי ביום לא פשוט. אילן ניסן קליאס, ערב טוב. ערב טוב. אווירה מעל הפקה בביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה, אתה הרי מבין מה קרה ב... טוב, תראו, התנצלות לא עדי הפועל חיפה. מגיעה להם התנצלות. קודם כל, כל הכבוד להפועל חיפה. באמת, כל הכבוד. נצח 3-1, אני אמרתי שיש 3-4-0, יכולתי להסתתר ולומר שלא אמרתי למי. כי ניסה לציע לי להגיד. אבל אני אמרתי שיהיה למכבי חיפה, אני... טעיתי. והתנצלות, אני מתנצל בפני אוהדי הפועל חיפה, בפני שחקני הפועל חיפה. חשבתי שהם השנה הפועל חיפה קבוצה חלשה. אני עדיין חושב שהפועל חיפה קבוצה לא טובה, אבל מסתבר שמכבי חיפה ציון מרילי, קבוצה גרועה. ואלי גוטמן, תשמע, כפי שהוא נראה אתמול, ואם חס וחלילה מכבי חיפה, אני הבטחתי לאוהדי מכבי חיפה שאני לא מאמר על המשחק ביום שלישי מול בני סכנין, התחייבתי. אבל אם הוא מפסיד, נגמר הסיפור. גוטמן לא יחזיק פה מעמד. ככה זה פה. אל תתחיל מעכשיו. אל תתחיל. בן אדם הולך הפוך על הפוך עכשיו. שתי משחקים. אבל אם אני צריך להמשיך את האייטם שאתה אמרת, ההתנצלות הגדולה ביותר לא צריכה להיות שלך. ההתנצלות הגדולה ביותר צריכה להיות של שחקני מכבי חיפה. שחקנים חסרי כבוד. חסרי כבוד. ביזו 28,000 צופים שנתנו בהם אמון למרות שלא מגיע להם. שיבח את שחקני הפועל חיפה. למה הלכת למכבי חיפה? שיבח את הפועל חיפה. אתה שיבחת אותם. כן. אבל בד בבד. צריך להגיד להפועל חיפה כל הכבוד. בד בבד אמרת התנצלות. אז אני אומר ההתנצלות צריכה להיות של שחקני מכבי חיפה. ניסה, תתנצל גם אתה בפני הפועל חיפה. אני התנצלתי, אני אמרתי שיהיה 3-4-0. אתה אמרת 3-4 ואני אמרתי לך. כן, הייתי בטוח. אמרתי לך משחק קשה מאוד, קשה מאוד. אני לא אמרתי, לא 3-4-4. אוהדי הפועל חיפה, אני מתנצל. משחק קשה מאוד. אתה לא צריך לנצל, אתה צריך לפרגן. מפרגן, מתנצל. פרגן להפועל חיפה כמו גדולים. אני מתנצל. כל הכבוד. פרגן, מגיע להם כל הכבוד. שיחקו כדורגל. הנה, שיון גולדברג מהפועל חיפה איתנו על הקו. שיון, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מה נשמע? אני מתנצל. אמרתי, יש 3-0-4-0 למכבי חיפה, הייתי בטוח בזה, ועשיתם את הבלתי יאמן. כן, אני שמח, שמח מאוד שניצחנו. זה משחק מאוד מאוד חשוב גם לנו, בעצם השלוש נקודות האלה מאוד חשובות, וגם לקהל שלנו, שמאוד מאוד רצה את הניצחון הזה, ואני מאוד מבסוט. אבל אתמול הגעתם, ראיתם 28,000, 27,000, 28,000 אוהדי מכבי חיפה. מה זה עשה לכם? שאתם רואים, אתם אומרים, רגע, אנחנו נגד, וכולם אמרו, התקשורת העוינת כמו גדי נס אמרו שיש 3-4-0 למכבי חיפה. אתה יודע, אנחנו, התפקיד שלנו זה להוכיח על המגרש. ברגע שאתה רואה כזאת כמות של אוהדים ירוקים, זה דווקא מדרבן אותך להוכיח, להראות שאתה יכול לנצח, אתה מבין? אני שמח מאוד מאוד שעשינו את זה. שאלה, שון. וזה ניסן קניאס, הידוע בכינויו נציג הבעלים, מכבי חיפה. והוא כרגע מתכחש לזה בימה האחרונה. חי בהכחשה. הבעיה העיקרית של הפועל חיפה, ואני עוד צפיתי את זה עוד מהעונה שעברה, זה דווקא מול הקבוצות, לא, בוא נגיד, שנחשבות גדולות בכדורגל הישראלי, כמו מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, שבאות לשחק כדורגל פתוח ולנסות להתקיף את הפועל חיפה, אלא מול הקבוצות שמשחקות באותו סגנון פחות או יותר כמוכן, כמו סכנין שניצחה את הפועל חיפה בסמי עופר, או כמו בני יהודה. האם אתם בשבועיים או שלושה של הפגרה עבדתם על מול קבוצה שמשחקת באותו סגנון כמוכם? שרון מימר נסע למוסקווה, היה בחופשה. לא, עזב, יומיים שלושה. אלי גוטמן עבד. דרך אגב, הפועל חיפה הייתה פחות בחופש מכולם. הוא עשה לשחקנים... תן לו לענות. בוא נשמע, תן לו לענות. בוא נשמע, כן. מה, אתה גם כן נהיה את הבלנדר? לא, אני רוצה לשמוע. כן, בבקשה. אז קודם כל, היה לנו באמת שלושה שבועות מאוד ארוכים לעבוד מבחינת טקטיקה על כל הדברים. עשינו את זה, עבדנו, באמת עשינו גם משחק אימון אחד, עבדנו על שיטה מסוימת, על דרך שאנחנו רוצים לשחק בה, ואני שמח שבאמת הכל הלך בדיוק כמו שרצינו. אז זה היה באמת, זה היה שלושה שבועות שהיה לנו זמן... הופתעת מהחולשה של שחקני מכבי חיפה אתמול, אני לא מדבר על רמת המשחק, אלא מה... אולי זו הקבוצה? לא, לא, לא. בוא, בוא. תקשיב. והחליפו מהרים ומאחרים. גדי, יש בכדורגל, יש לא הולך לך.
אתה בא, אתה מחתים מול השאר, אתה לא מוסר מדויק, אבל פה אתמול ראו ששחקני מכבי חיפה לא באו, לא רוצים, לא רוצים מספיק, לא יכול להיות שדקה 90, ציון מרין, צהוב ראשון לשחקן של מכבי חיפה בדרבי. זה לא הגיוני. עם מחויבות, מכבי חיפה נראתה אתמול קבוצה בלי מחויבות, ואלי גוטמן עבד על המנטליות. אולי אתם עסוקים בטקסים, שגרירים. לא, זה לא קשור אליהם בכלל. מה זה קשור אליהם? אני לא יודע, אני שואל. מה זה קשור לשחקנים או לגוטמן או לדרבי? אני שואל. מה זה קשור? כן. בוא, הפועל חיפה יצאו לשלושה שבועות פגרה בדיוק כמו מכבי חיפה, נכון? כן. שם עבדו ויישמו, פה עבדו ולא יישמו. במכבי חיפה עבדו? לא יישמו, לא יישמו, עבדו ולא יישמו. את הפרמטרים שראינו במחצית הראשונה נגד חדרה? לא היו. לא היו אפילו 20% מהם. רגע, בוא נשמע את שון גולדברג, אבל אתם לא חששתם? זאת אומרת, שמעתם? למה הם צריכים לחשוש? לא יודע, כי שון, לא היה לכם חשש כלשהו? קודם כל, יש שחקנים מצוינים בהפועל חיפה, זה חשוב לציין. יש שחקנים שכבר הוכיחו את זה בעבר, ויש חבר'ה מאוד מאוד מלוכדים, ככה שאני באמת הייתי בטוח בקבוצה שלנו. אני חייב לציין שמכבי חיפה היא קבוצה מאוד איכותית, אין מבחינת השחקנים שלה, מבחינת הקהל שדוחף, אבל עוד פעם, זה משחק, והקהל שלנו גם דחף אותנו המון, ואמרתי עוד פעם, יש לנו שחקנים כישרוניים, ואני חושב שהוכחנו את זה אתמול. הוכחתם את זה בגדול. אתה זוכר, גדי, שאמרתי לך... רגע, ויש לנו שיחה מארצות הברית. רגע, אתה זוכר שאמרתי לך שאני מסתפק ב-1-0 קטן שמכבי התנצח? כן. ידעתי למה אני מדבר? השחקנים של מכבי חיפה לא מתאימים לרמה. אני רוצה ערב ניצחון 1-0 קטן של ביתר ירושלים, 1-0 קטן. לא מתאימים לרמה של המועדון, ולא לרמה של הארנה הזאת, ולא לרמה של הקהל. זה בדיוק כמו שאני אביא לך לתרבות. אבל יש לנו שון גולדברג, הפועל חיפה, אנחנו מחמיאים לכם, וכל הכבוד לכם, באמת. אתה יודע, אני באתי כאן, וזה לא היה פשוט, כי אני כל השבוע שעבר אמרתי 3-4-0 למכבי חיפה, ואני מתנצל שוב. הנה, אני מתנצל, טעיתי. אבל אתה רוצה... תודה רבה, אני שמח שהוכחנו לך, שמח שהוכחנו לך אחרת. גם, אתה יודע, אבל מי כן מי שאתם תנצחו? ניחוש אחד נותן לך, והוא לא נמצא בארץ עכשיו. יואב קץ. יואב קץ, הבעלים של הפועל חיפה, ערב טוב. ערב טוב. איתנו על הקו, בקו השני נמצא שון גולדברג. אתה רוצה לברך אותו על הניצחון? אני רוצה לברך את שון, אני רוצה לברך את כל השחקנים. הם באמת, they were great. They're absolutely great. מה, אתה צרוד מהצעקות של השערים? אני... אני צרוד מהאורחים שלך שהעיר אותי מהשינה. והישנת בטח אני מניח טוב אחרי ניצחון שכזה. אחרי ניצחון שכזה ישנים טוב, כן. שון, אתם יש לכם מענק מיוחד או שאתה רוצה לבקש מיואב עכשיו בשידור חי? אנחנו נארגן פה את הכל. יואב, מה שלומך יואב? טוב, אני עוד פעם, you had a great game, great game. Personally and the entire team, so great game. תודה רבה, שמחים מאוד שעשינו את זה. והם רוצים לדעת אם יש איזה מענק. המענק הוא הניצחון בדרבי. זה מה שאומר. Move on. אני אוהב את זה שיואב עושה. Move on. אתה מדבר איתו בבוקר, הוא עוד לא יתעורר. תן לו להתעורר. אתה רוצה לברך את שרון מימר? מסתבר שלצאת לחופשה במוסקבה, בפתיחת הפגרה, זה עדיף מאשר... לבלבל את השכל לכולם ששלושה שבועות דיברתי עם השחקנים, אז, כמו שעשה אלי גוטמן, שסיפר סיפורי סיפורים, כמה אווירה טובה, כמה עבד עם השחקנים, ואתה מגלה את הבלוף במשחק אתמול. אולי עדיף לנסוע למוסקבה במקום לבלף. אני חושב שהנסיעה למוסקבה הייתה טעות. בסדר, but we, like I said, we moved on. שיחקנו נגד קבוצה טובה. כמו שאתם אמרתם, קבוצה מצוינת, מועדון... מכבי חיפה זה מועדון ענק, ענק. מועדון ענק, קבוצה קטנה. מועדון ענק, קבוצה קטנה. חד משמעי, השחקנים האלו כבר לא יכולים... כן, ואני יודע שאני מותח ביקורת על אלי גוטמן, וזה לא נהוג למתוח על הביקורת, הוא לא חסין מביקורת. אלי גוטמן דיבר המון בזמן האחרון. אבל הוא קיבל את האחריות עליו, הוא על בסוף המשחק. בסדר, לפחות הוא לא הסתתר, ולא... מה יש להסתתר? הוא אמר שהוא אשם. אבל אנחנו מדברים על הפועל עכשיו. אתה אמרת. יש מענק מיוחד, יואב, באמת. נו, תן לה משהו. אז אתה חוזר על עצמך, it's not funny, first time is funny, second time is funny. לא יהיה שום דבר, לא תיקח אותם לאיזה משהו מיוחד. אני רק רוצה להוסיף, זה כבר הדרבי, זה כבר השנה השלישית, שאנחנו לא... בוא נגיד ככה, שנה ראשונה אנחנו ניצחנו את מכבי חיפה במשחק אחד בליגה ואחד תיקו, בשנה שעברה שני ניצחונות, והשנה בינתיים ניצחון אחד. אז בכל זאת, באורך זמן, אנחנו מדברים על שלוש שנים,
הקבוצה שלנו יותר טובה במגרש, ואני מקווה שזה ימשיך. הפועל חיפה הקבוצה הטובה בעיר? אני לא יודע, אני הייתי אומר שהקבוצה יותר טובה במגרש. שרון גולדברג, הפועל חיפה הקבוצה הכי טובה בעיר? מוכיחו אתמול, מה? הפועל חיפה קבוצה מצוינת שהוכיחה את זה אתמול ותוכיח את זה עוד המון פעמים. ומה המטרה עכשיו? הרי עד עכשיו דיברנו הפועל חיפה להישאר בליגה הזו, עכשיו שוב דברו על פלייאוף עליון, שון. אתה יודע, בסופו של דבר זה דרבי וזה היה לנו מאוד מאוד חשוב לנצח, אבל זה עוד 3 נקודות. ואתה רואה את הליגה, הליגה מאוד מאוד תקופה, ויש המון בלגן, וניצחון אחד מעלה אותך למעלה, והפסד אחד מוריד אותך למטה. אנחנו נצטרך לשמור על עקביות, ויש עכשיו גם חודש מאוד עמוס. אני מקווה ש... מחרתיים כבר הפועל באר שבע בסמי עופר. איך עושים את העבר הזה? כבר נצטרך לחגוג. קבוצה שמתאימה להפועל חיפה לסגנון משחק. יואב קאט, יש לך מה לומר לשחקנים? תאמר להם משהו בסקייפ, או שתאמר להם כאן בשידור חי לפני המשחק מול הפועל באר שבע? עוד פעם, הם נתנו משחק נהדר אתמול, צריכים לנוח ולתת, צריכים לנוח היום ומחר קצת, ולתת אותו משחק ביום שלישי ולהתגבר על באר שבע. גם נגד באר שבע היו לנו תוצאות טובות השנה, שיחקנו אותם באלוף האלופים וניצחנו אותם באלוף האלופים, ואין סיבה שלא נוכל לנצח אותם. ועדי הפועל חיפה שואלים, תפתח חישוב עם שואלים, שאלנו את זה גם שבוע שעבר, אבל שואלים שוב, תפתח את הארנק בחודש ינואר? תראה, במידה שנצטרך להביא שחקנים, נביא, אבל במידה שנצטרך לעשות איזה שינויים קטנים, אחד כאן, אחד שם, יכול להיות שכן, אבל עד ינואר זה המון זמן. אם כל משחק שיתנו יהיה כמו אתמול, אז לא צריך לעשות שינויים. יואב קץ, הבעלים של הפועל חיפה, אני מאוד מודה לך, תחזור לישון, לא רוצה להפעיל לך בשינה, שיהיה לך בוקר טוב. לצערי אני אומר את זה. ערב טוב מכאן. שון גולדברג, הפועל חיפה, יום שלישי מול הפועל באר שבע, סיפור אחר, אבל באר שבע שנה היא קבוצה שונה לחלוטין. פגיעה מאוד, פגיעה מאוד. מאוד פגיעה, אני מסכים עם ניסן. מה אתה אומר? באר שבע, 3 שנים האחרונות, באמת נמצאת בטופ של הכדורגל שלנו. וגם היום יש את השחקנים, שחקנים מאוד מאוד איכותיים, מאוד טובים, וגם אם התוצאות שלהם לא טובות, אנחנו יודעים כמה קשה לשחק נגדם. אבל עוד פעם, אנחנו צריכים להמשיך במומנטום שעכשיו התחלנו לצבור לעצמנו, ואני מקווה שנעשה את זה. שון גולדברג, שחקנה של הפועל חיפה, שפו, ושוב, אנחנו... ניסן, אתה מתנצל? אני אין לי על מה להתנצל, כי אני אמרתי שמשחק די קשה. די כבר, תתנצל. אני רק אומר לך דבר כזה, שאם היה דרבי כל שבוע, לצערי אני אומר את זה, הפועל חיפה הייתה זוכה באליפות. כי השחקנים של מכבי חיפה, אני אומר... זו המחמאה הכי גדולה, זו התנצלת הכי גדולה של ניסן. כי אני אומר לך, מי ראשית שנות... ניסן אומר פה שהפועל חיפה הייתה הקבוצה הכי טובה בעיר. יפה. מי ראשית שנות ה-80 ועד לפני 3 שנים, כל פעם שהפועל חיפה הייתה רואה דרבי, וזה לא משנה מה היה המצב של מכבי חיפה, מפסידים בדרך. היום מפסיד, לא מה בדרך, זה היה עוד ביום ראשון שלפני המשחק. כן, אבל אתה מדבר על היסטוריה, והיסטוריה זה סבבה, הכל בסדר. מכבי חיפה, אתמול מה שמסו לקהל, זה פשוט זובור, זה גועל נפש, אני ראיתי שם הילדים, כמות כזאת של קהל שהולכת הביתה. אבל רגע, אנחנו דומה על הפועל חיפה עכשיו. שון גולדברג, שוב, כל הכבוד. ותקרא לקהל שיבוא בהמוניו גם ביום, יבוא ביום שלישי נגד באר שבע. יבוא ביום שלישי, ביום שלישי. יבוא? קודם כל, תודה רבה. ואני חייב להגיד שהתצוגה של הקהל שלנו אתמול הייתה מדהימה, ושימשיכו ככה, אנחנו... מה מדהימה? ציפו להרבה יותר עוד הפועל חיפה. לא, זה המקסימום שאנחנו... אבל זה, אבל ניקח אמילו, יפה. זה המקסימום שנתנו... ואם היה יותר, הם היו מוכרים יותר, אתה חושב? לא. אבל שלא אתה מפרגן לו עוד הפועל חיפה, וזה יפה. כל הכבוד שוב. תודה רבה. תודה רבה ובהצלחה. ערב טוב, להתראות. ערב טוב. גדי, אתה יודע מה הפריע לי אתמול יותר מהכל? כן. שמכבי חיפה קיבלה צהוב בדקה 90. בדרבי. שאתה בפיגור 3-1. או 3-0. צהוב בדקה 90. אז מה אתה רוצה שמי עשו? שכסחו תוך כדי המשחק? לא לקסח. לא לקסח. אז? אז זה מעיד לך, זה מעיד על המשחק עצמו בכלל. אתה זוכר איזה גליץ' ששחקן של מכבי חיפה לקח כדור בגליץ', ירד לסלייד, לקח, הקדים מישהו, פיזי, משהו היה, כלום, שום דבר, חוסר מחויבות, אפתיות. מדקה 20, ידעת שהפסדת את המשחק. אתה יודע מה הבעיה היותר גדולה? שאין יותר 3 שבועות פגרה. אנחנו יכולים להכין פה עם בית ירושלים, הערב יש את בית ירושלים, משחק חשוב מאוד מול הפועל רעננה. אנחנו נעסוק גם בזה, נעסוק במה שקורה בהפועל באר שבע, שהקבוצה שם, זה לא אותה קבוצה דורסנית מהעונה שעברה, ממש לא, מהשנים האחרונות. הם איבדו את
זה השחקן שהמנצח על המקלה וואקמה, ואני אמרתי את זה בהתחלת השנה, היו צריכים לעשות כל דבר בשביל להשאיר אותו, זה גם לא להביא טסלבנג וסבא, ולהשקיע את הכסף של שתיים וואקמה. דניאל דחר כותב, קרקס מדרנו עשינו לקופים, כך הוא אומר, מתן, שלא תגיד לניסן שיש מבצעים לבגדי ים. יש לי קולקציה יפה מאוד. כן, אבל... רותם סגל כותב לי, איך לא הבאת איזה אדום לאולפן? הבאנו פה את שון גולדברג, את יואב קאץ, תמיד עוד הפועל חיפה היו לכם טענות, גם שמפרגנים. לא, הוא מתכוון באולפן, באולפן. הוא רוצה באולפן. תביא מחר מישהו מהפועל. הוא רוצה באולפן. באולפן. כן. אבל יש להם משחק ביום שלישי. יש להם משחק ביום שלישי, אני לא יכול להביא אף שחקן. שומרים על העניינים. טוב, אבל אנחנו נהיה כאן עכשיו עם ינקה למעיין, בעבר מנהל מכבי חיפה בימי הזוהר. זה מנהל הקבוצה המיתולוגי. המיתולוגי. ינקה לאלן, ערב טוב. ערב טוב לכם. ערב טוב. ציון מרילי פה, ניסן קניאס, מנסים להביא, תגיד לי, זו מכבי חיפה? קודם כל, כן, זאת מכבי חיפה, יש גם מצבים כאלה שצריכים לדעת לעבור אותם. כבר שבע שנים. הבעיה היא שזה נמשך כבר שנה שביעית, וזה לא נגמר. אז מה עושים? רגע, איתי ספונקי כותב שהוא מתגעגע לפרד רוטן. התחילו פה עם העקיצות, חבר'ה. אז בואו, אני חושב שאלי גוטמן עשה טעות, ובואו, גם אתמול הוא גם טעה, והוא גם התנצל אחרי המשחק, וזה יפה שהוא התנצל בפני... רותם, אני חושב שאתם מכובד, טעה, כל אחד טועה. אבל אני עדיין טוען שהשחקנים לא צריכים להסתתר אחרי המאמן, גם אחרי רותם ואחרי גוטמן, יש להם אחריות לא פחותה מזאת של אלי גוטמן. הדור הזה זה דור שלא ידע את יוסף, זה דור שלא צריך להישאר במכבי חיפה, צריך לפרק את הקבוצה הזאת. אבל הנה ינקלה, מה היה, אני יודע. אם הם מתבזים ככה בדרבי, אין להם מה להישאר פה. ינקלה, כן. אני אומר ככה, קודם כל מכבי חיפה בהרבה מאוד תחומים שקשורים למה שנקרא ניסיון להביא קבוצה למציאות בריאה, כנראה טעתה. אני לא נמצא בבסנוך או כדי להעיד על הדברים מקרוב, אבל לפחות הרושם שלי, ואני אומר את הדברים במלוא האחריות, ישנה פה איזושהי תופעה שהיא מעבר לכדורגל עצמו, אני חושב שזה יותר קשור לתחום האנושי. אין שם שמץ של יכולת מנהיגות, אין שם היררכיה בתוך קבוצת השחקנים. אבל גוטמן עבד על השבוע שבוע, בשלושה שבועות אחרים על הנושא המנטלי. אני רוצה לומר משהו. קודם כל, לא ייתכן שהכדורגל, בכל פעם שהוא תקוע בן שהוא, אז יתחילו להשליך את ההשפעה הפסיכיאטרית או הפסיכולוגית, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אנחנו מדברים על כדורגל, ספורט פשוט. שכל מי שעיניו בראשו רואה אותו ויכול ליהנות ממנו. אין פה איזושהי יחידה יוצאת דופן. מי שיש לו את היכולות, הוא מבטא אותם על המגרש. העניין הוא שמכבי חיפה מהרבה מאוד בחינות לא מצליחה להסדיר את הצורך האלמנטרי הזה של אחריות של שחקנים שמגיעים אליה. אני המום מעצם העובדה שמגיעים אליה שחקנים זה מכבר, ועדיין לא שיחקו משחק אחד, ומקבלים מצרת הקפטן. יש לנו שתי דוגמאות כאלה. וזה מייצר סוג של חוסר היררכיה, ואין מסורות, והם לא... וזה לא נגמר. אני רואה גם את התופעה... אבל אנחנו ציפינו, אני אומר, אני ציפיתי, כשהגיע לפה אלי גוטמן, השלושה שבועות האלה, ולא יעשו פה לאף אחד שמה, שלושה שבועות זה לא פרק זמן של להתאפר דקה, זה הרבה מעבר לכך. שלושה שבועות זה פרק זמן סביר, אני לא קונה את מה שמחר לנו אתמול אלי גוטמן ברעיונות האלה, ששלושה שבועות זה זמן קצר מדי, ממש לא נכון. גדי, אתה רואה... לא, שאלתי, אני לא מסכים. ניצן, אתה יש לך מסרים, אתה רוצה להביא. לא, אין לי שום מסרים, אני רק... לא מסכים, אין לי גוטמן מהרבה את האוהדים עם הסיפורים האלה. אני רוצה לשאול את ציון, ואותך, ואת מעיין שנמצא על הקו. אין לי גוטמן מהרבה את אוהדי מכבי חיפה עם הסיפורים האלה. האם אתה רואה בכל הסגל של מכבי חיפה, שחקן אחד ששווה סגל ב-16 או 18 שהם עולים במכבי תל אביב? רגע, ברק חנוני. שיכול להתאים שם. אני הודיע את ההודעה שלי בסוף השידור. אני רוצה הטעות שלי. אני רוצה שהם ילחמו. בסוף השידור, סבלנות. שהם ילחמו יותר, אני רוצה שהם יהיו אחראים יותר. בסדר, זה משהו אחר. ישחקו בשביל האוהד המסכן שבא. אלי גוטמן היה צריך לשחק אתמול בסגנון, שהוא להבין איפה הוא מאמן. הוא לא מאמן את ברצלונה, הוא מאמן מכבי חיפה חלשה. היה צריך לשחק בדיוק כמו הפועל חיפה. אבל אנחנו מסיים רגע את 10 דקות שאנחנו מקדישים פה לדרבי. רגע, ינקלה, מה, נראית מכבי חיפה חוזרת לעצמה מתישהו השנה? להערכתי, הדברים הם אפשריים. הבעיה היא רק שאני לא כל כך רואה את הצמיחה של מנהיג ראוי בתוך הקבוצה עצמה, שגם מזהה את הדברים וגם בתוך המגרש עצמו מייצר סוג של צמחות. אני לא רואה את הדברים האלה, זה חשוב. בקבוצות שלנו, בשנים שהמכבי חיפה פרחה, שגשגה והגיעה להישגים... שיעשו כמו בבאר שבע, קנו את ברדה, החזירו אותו בזמנו, שיבוא אחד כזה, כמו שניצא באירופה.
תומך חמד, משהו כזה שהקהל יוכל להזדהות איתו, שהוא מנהיג, שיקנו אחד כזה. אני רק יכול לומר לכם שמחר הולך להיות כאן אחד המשדרים היותר שונים שהיו בספורט. כבר אני אומר לכם, מחר משהו אחר, שנה שעברה תכננתי את זה, זה לא הלך, השנה אנחנו נקיים אותו. מה יהיה פה, אפילו ארמון? אני רוצה להגיד דבר אחד. זה דווקא יפה, אבל זה... טקס מיוחד. אני רוצה שיהיה ברור דבר אחד. קבוצה שמביאה למשחק 27,000 מהאוהדים שלה, לא ייתכן שהיא תתנהל באופן הזה, ושהדברים יישארו ללא תגובה הולמת, יחד עם זה לא צריכים היסטריה. אתה מותח ביקורת על הניהול של המועדון? אני מרגיש שישנם כל מיני דברים במישור היותר בין אישי, שלא עובדים, זה הכל. אני לא רואה, אני רואה שחקנים שמגיעים למכבי חיפה שאין לי שמץ של מושג למה בכלל הגיעו אליה. וזה אומר גם שהטיפוח של שחקני הבית לוקה בחסר. טוב, זה עובדה, זה עובדה. ינקלה מעיין, בעבר המנהל המיתולוגי בעבר של מכבי חיפה, אני מאוד מודה לך שיהיה לך ערב טוב. תודה. בריאות, עוד נגיע לימים אחרים. עוד יהיו ימים כאלה, כן. אבל אנחנו יוצאים למקבץ קצר, ממש, של 40 שניות בקושי, ויהיה איתנו מיד לאחריו יעקב בוזגלו. מעניין מה הוא חושב על מכבי חיפה, מעניין מה הוא חושב שערב את ירושלים הפועל רעננה, מעניין מה הוא חושב על הפועל חיפה שבנו אלמוג צריך לחזור ולשחק עוד כמה שבועות. מיד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בספורט ברשת בשידור חי, תוכל שודר באמצעות דף הפייסבוק 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט ואפליקציה של רדיו חיפה 107.5, ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות. באולפן השגריר ציון מרילי, ניסן קנס נציג הבעלים, ויעקב בוזגלו האבא. יעקב, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אני שומע אתכם כבר מעל 25 דקות. כן. ומילה אחת לא שמעתי בעצם על השחקן שעשה את ההבדל אתמול. מי זה ורמוט? גילי ורמוט, חכה, עוד לא הגענו לורמוט. גם בפניו צריך להתנצל. אני אמרתי בשבוע שעבר שאני חושב שהוא לא מתאים לפתוח בהרכב. שזו טעות של שרון מימר. גדי, עזוב לפתוח בהרכב. זה השחקן גילי ורמוט. זה השחקן שהיה חסר אתמול למכבי. הוא עשה את ההבדל בדרבי, ומילה אחת לא שמעתי עליו. יעקב, אני מסכים איתך לגבי אתמול, אבל תשים אותו במכבי חיפה, שהוא מול משחק עומד, מול הפועל חיפה, שהייתה מסתגרת, הוא לא יכול לעשות כלום, ואני רוצה לראות אותו משחק ככה 10 משחקים, לא בא פעם בשלוש שנים ונותן משחק. מאז בוסניה בנבחרת הוא לא נתן משחק, עכשיו אחרי 3 שנים הוא נתן. בוא נראה המשכיות. תראה מה כותבים פה, מאזינים, מור חיים, אבירם כותב, תביאו להפועל חיפה, רוקביצה וסולליך, הם יהיו מעולים. תבינו, אתם מכבי חיפה... אבל אתם חייבים להבין... לא יודע, אני אומר לך. שיש הבדל בסגנון, ובמכבי חיפה... דניה, עם כל הכבוד, ואני אומר לך, יש לי הרבה כבוד אליך. תודה. מה שאני רוצה להגיד לך, מילה אחת, עזוב אם הוא היה במכבי, הוא לא היה טוב, גילי ורמוט, זה ההבדל אתמול בדרבי. בסדר, חד משמעי. אבל אני פה כותבים לו, שי ברקת כאן כותב כאן שאתה אשם בכך שמאור לא במכבי חיפה. אני, אתה יודע, יכולים להאשים אותי כמה שרוצים. אני בסך הכל עושה מה שטוב למאור, ואני חושב שמאור נמצא במקום הכי טוב כרגע בשבילו. למרות שלא הולך לנו. תראה, אין ספק שלמכבי חיפה חסר מנהיג. אותו ינקלה שהעליתם אותו לפני רגע, הוא התחיל לדבר וקטעתם אותו. במכבי חיפה היום אין שחקן שיכול להוביל את השחקנים המצוינים שיש שם. חד משמעי. לפני השידור אני נפגשתי עם ציון בבית קפה ודיברנו ואמרתי לו, ציון, מי היה ברומטר של האליפויות של הפועל באר שבע? הוא התחיל לזרוק שמות, וואקמה, זה, אני אמרתי, ברדה, עליו נבנתה הפועל באר שבע.
בצלמו ובדמותו, על הכושר מנהיגות שלו. כן, אבל אמרתי לך שפה אין ברדה. אין, אין, אז תביא, תקנה. תביא אחד כזה. אם היה מאור נשאר במכבי חיפה. בסדר, זה משהו אחר. ולא משחקים כל מיני טעויות עושים איתו, אז היה לך מנהיג קודם כל. אומרים, אתה יודע... כלומר, מנהיג גם בחדר ההלבשה. ברור. שגם את זה אין אתה אומר מכבי חיפה. שמעתי את איציק אהרונוביץ' אומר כמה פעמים, 11 כוכבים בהרכב. אז אני אומר, תתחילו עם שלושה. תביא לי שלושה, אין גם כאלה. בוא נשמע אותו, כן, יעקב. אני אגיד לך משהו. נכון, עם כל הכבוד, יש הרבה כבוד גם לברדה, היה שם גם מאור בוזגלו, והיה מאור מליקסון, והיה נועה קמה, והיו הרבה מאוד שחקנים, כי מה קורה? שחקן אחד יכול להוביל ולחבר את כולם. עכשיו, כשאתה מסתכל על מכבי חיפה, באמת שאתה רואה שחקנים יוצאים מן הכלל. אתה רואה שמות על הכיפק, יעקב. לא מסוגלים לתת פס. שוב, נכון. אז זה לא בעיה, לא של מאמן, לא של התנהלות. ציון, אבל... סליחה, שלושה שבועות היה לאלי גוטמן, זה פרק זמן סביר להכין קבוצה, אני לא מקבל את הקשקושי האלה של... שזה מתאים יותר, זה יותר מה שזה דומה למעשה לדקה של איפור. עוד פעם, אני אומר את זה לא בקטע, אני יודע שהוא התנצל וזה מכובד, אבל זה לא דומה בכלל. זה פרק זמן סביר. גדי, עזוב גוטמן, עם כל הכבוד, מאז השבע שנים שאתם מדברים עליהם, ולא מפסיקים לדבר עליהם, עברו שם אולי 10 מאמנים. אז בוא, לא יכול להיות שכולם לא שווים כלום. יש משהו רקוב שחייבים לעלות עליו. מה רקוב? אולי תסביר לנו פעם אחת מה רקוב? אני הסברתי על זה הרבה מאוד פעמים, אתם לא קיבלתם, זכותכם. אני בא ואומר, היום במכבי חיפה, אין מנהיג שיסחף אחריו את שאר השחקנים. יעקב, אין לא היום, אין כבר כמה שנים מנהיג. נכון. אז זאת אומרת שכל... רגע, וכל המאמנים שהיו פה, והיו פה הרבה מאמנים, שכולם יודעים כדורגל, אף אחד לא המציא כדורגל חדש, כולם יודעים את אותו כדורגל. אף אחד מהם לא עלה לבעיה שאין פה מנהיג ולהביא שחקן מנהיג? לא הגיוני. לא רק אחד, צריך כמה. ציון, אתה מתפרץ לדלת פתוחה, אני זוכר את התקופה שלך במכבי חיפה, זה היה את ברוך מאמנדו, נכון. ואת סלקטר, ואת רוזנטל, וארמלי, ומי לא, כולם. כל אחד הפך להיות מנהיג לפני עצמו. בסך הכל הייתם חבורה של קבוצה מצוינת. אבל עדיין במגרש היינו ממושמעים מאוד לקפטן שלנו. כן, ברוך. היום אתה מסתכל על מכבי חיפה, אתה אומר, אני לא מאמין. נכון. כולם יודעים לשחק כדורגל, אבל אף אחד מהם לא מחובר עם השני. זה נכון מה שאתה אומר, אבל יעקב, אתה יודע, בשביל לתת פס לצבע ירוק של 20 מטר, לא צריך להיות מנהיג בשביל זה. ציון, אתה יודע שלפעמים גם הפס הזה, כשאין לך לא ביטחון, הולך. קשה לתת אותו. נכון. אבל רגע, בוא נעצור נכון. את מכבי חיפה והפועל חיפה, עצרנו, הקדשנו הרבה לדרבי, אנחנו נחזור אליו אולי בהמשך, אבל הערב ביתר ירושלים נגד הפועל רעננה, המשחק רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, ערב טוב. הלאה, נרס טוב. באולפן ציון מרילי ניסן קנס, יעקב בוזגלו איתנו על הבקו השני, והערב מאור פותח בהרכב של ביתר מול הפועל רעננה. כנראה שכן, אני מניח שבוזי יודע יותר טוב מאיתנו, אבל לפי כל הסימנים ולפי כל התרגולים וכל הדיבורים, אז בהחלט בשעה טובה מה שנקרא, לראשונה מאז שהוא חוזר בעצם מהפציעה וחותם בביתר ירושלים, מאור אמור לפתוח היום בהרכב מול הפועל רעננה. יעקב, איך התחושות? יש פרפרים? אם אני אגיד שיש לי פרפרים, אז אולי לא יאמינו, כן. ברור, ברור שיש לך פרפרים. אני מתרגש, אני מאוד מתוח בשבילו. אני יודע בדיוק מי זה מאור, ואני מאוד מקווה שעם הזמן הוא לא רק שיפתח בהרכב, אלא שגם יסיים איזה לפחות משחק, שניים, שלושה, ב-90 דקות יחזור לעצמו מבחינת כושר גופני וכושר משחק, ואני רוצה לקוות, שזה בעצם יהיה, אם דיברתם קודם על מנהיג שחסר במכבי חיפה, אז גם בביתר ירושלים של השנה, אומנם יש שחקנים כמו דן איינבינדר, ואומנם יש שחקנים כמו טל קחילה, וכמובן עידן ורד, אבל עדיין היה חסר משהו על המגרש. אבל עידן ורד זה לא מנהיג? מאור זה לא מנהיג? אני אומר, אני לא סתם, יש אותם, אבל אני חושב שמאור, ברגע שהוא חוזר לשחק, יכול להיות האקס פקטור, גם בפן המנטלי וגם המנהיגותי, וכמובן בפן המקצועי. א', אני מסכים ב-100% מהסיבה הפשוטה, אני חושב שכמו שציינת, גם ורד וגם אייבנדר וכל השאר, הם באמת שחקנים מצוינים. אני חושב שמאור ייתן להם את הפוש, כי מאור הוא באמת, הוא מסוג השחקנים, שהוא לא מסתכל על עצמו, וזה ניתן לראות על פניו, גם במישולים שלו, לאורך כל השנים. הוא שחקן קבוצתי, הוא יודע להגיד את המילה הנכונה לשחקן,
והשחקנים לא נפגעים ממנו, וזה יתרון, ואני כל הזמן ממריץ אותו לדבר אפילו יותר, כי אין מה לעשות. היום בביתר ירושלים, צריכים להבין, אנחנו במקום האחרון, עם כל הכבוד לרכש, להביא שחקנים, לא להביא, כרגע ביתר ירושלים מקום אחרון, ואסור לשכוח את זה. ניצחון בעזרת השם היום יכול לתת לך רסף, אם לא נעשה את זה, אנחנו בבעיה רצינית. מה הרכב הערב, באמת רענן, של ביתר ירושלים? אני יכול להגיד לך שאתמול למשל, קודם כל אני מאוד מאוד מתחבר למה שבוזי אמר כרגע, אני יכול להגיד לך שיש לחץ מאוד מאוד גדול בתוך המועדון לקראת המשחק הערב, ובכלל כל השבוע הזה, או בכלל כל דצמבר, כי אנחנו יודעים שיש עוד מחזורים את השבוע, בסוף החודש, כך שזה חודש בעצם שיש בו שבעה או שמונה משחקים. חודש אינטנסיבי. כן, שיכולים להיות, כולל כמובן משחק גביע מול מכבי, אבל זה בנפרד, אז זה שבוע שכולל שלושה משחקים, הפועל רעננה הערב, מכבי נתניה בטדי ביום רביעי, ואז הפועל תל אביב במושבה ביום שבת, ובתר מדברים שאם הם לא יוציאו במינימום, דיברנו זה שבוע שעבר, במינימום 7 מתוך 9, אז זה יכול להיות גלגל כדור שלג שלא יודעים איפה הוא יסתיים. מדברים על ינואר, אבל עד ינואר יש עוד איזה המון משחקים שצריך להוציא בהם נקודות. לגבי הערב, אז אחת מנקודות המפתח היא הפשירות של עידן פרץ, שלא היה לגמרי קשיר. נכון לשעות הבוקר, הוא עדיין היה בספק. גם כשהקבוצה התאספה במלון, אגב, קצת להראות על הרצינות ועל ההתייחסות בכלל העונה, אז מהשעה 12 הקבוצה מתכנסת בבית מלון בפתח תקווה, בגלל הסמיכות כמובן לצדון רמת גן, כדי להגיע ככה בנוח, בקלות, בצורה טובה, לא להתעקע בפקקים או לא לעשות את הדרך הארוכה מירושלים. לגבי הרכב המסתמן, אז קודם כל דודו גובש חוזר לשער אחרי שמול באר שבע איתמר ניצן שיחק, החלים מפציעה במרפק. בחלק האחורי, ככל הנראה, קלטינס מגן ימני, טל בן חיים וטל כחילה, שני הבלמים, ושמול סיימן מגן שמאלי. צריך להזכיר שמיקי סירושן, שהיה טוב מאוד בחלק מהמשחקים ששחק בתקופה האחרונה פצוע ולא יתפחק. קישור אחורי, אפונסו טיירה שחוזר אחרי 4 משחקים בחוץ כי הוא היה עם שבר ביד, דן איינבינדר ואופיר קריאף, זה מה שתורגל. ובחלק הקדמי אמרנו, מאור בוזגלו ככל הנראה פותח, ועל שני המקומות הנוספים, אם עידן ורד קשיר ויכול להיות שיעלה עם זריקה אז הוא יתפחק. ובתר ממש ממש מתלבטים לגבי העניין הזה, כי באמת יש חודש מאוד עמוס, וזו פציעה באזור המפצע, שגם אם הוא עולה עם זריקה וציון היה שחקן, ויודע מה זה הפציעות האלה, זה פציעה שדקה עשירית אתה יכול לעשות איזושהי תנועה לא טובה, או אפילו דקה 15, אפילו במחצית, ואתה יכול לעשות לעצמך קרע ונזק שאתה תיעדר בגללו. אז אם לא עידן ורד, זה יהיה ככל הנראה יעקב בריאון או ורן, וגם בחלק הקדמי, אולנרה, דיברנו על הפרות המשמעת שלו, זה או הוא או סילבסטר, אני מניח שבסופו של דבר ייתנו לאולנרה לפתוח. אז קודם כל אומר תודה, יעקב בוזגלו, אימור שלך, אתה רוצה להמר מה תהיה התוצאה הערב? אני מקווה שננצח 2-0. גם אני מקווה. יעקב, תודה. תודה, יעקב. כל טוב. רענן, תישאר איתנו, צריך לדבר איתך על מכבי תל אביב, אז 30 שניות. חשבתי שנדבר גם על מכבי חיפה, אבל אני מבין שהקדשת למה... נגמרו המילים, נגמרו המילים. קודם כל צריך לדבר על הפועל חיפה, כל הכבוד להפועל חיפה. כן, כן. אז 30 שניות. אני אספר לכם משהו, אני לא יודע... אז רגע, תספר לנו את זה אחרי החסות, אנחנו חכים איתך. באתר או באפליקציה. כן, ואנחנו חוזרים לשידור החי של ספורט ברשת, באולפן ציון מרילי, ניסן קניאס, וכמובן רענן ברנובסקי, ספורט אחד מערים בשבוע. רענן, קטנו אותך עם הסיפור שלך. כן, לא, ממש, משהו ממש בקטנה, לפני שנעבור למכבי תל אביב, אתמול שהייתי בדרך לשידור במושבה, לקראת המשחק של מכבי, אז אני חייב להודות שבדרך האזנתי לפריגיים של רדיו חיפה, מאוד מאוד סקרן אותי ככה, גם להיכנס לאווירה, ובאמת לשמוע קצת על המשחק. אני חייב להגיד שחלק מהקולגות שלכם שישבו באולפן היו כל כך שכוחים לגבי ניצחון של מכבי חיפה. כולם פה היו. שאלה לא הייתה מי ינצח, אלא בכמה הפרש זה... אני לוקח אחריות כאן, שבתוכנית פה של ספורט ברשת, אני לא אחראי מה שקורה. לא, אתה לוקח אחריות על עצמך. אתה יודע מה הבעיה, רענן? אני הייתי... הייתי בטוח שמכבי חיפה תנצח 4-0, 3-4-0, הייתי משוכנע, ואני, החברים שלי, הבעיה היא לא העיתונאים שהיו בטוחים, הבעיה היא המערכת, גוטמן והשחקנים, זה הבעיה. כמו שהם עלו לשדה המשחק, לקר הדשא, הם נראים כאילו הם חושבו שהם ברצלונה, הם באים לחיות את המגרש. אבל גם אתה חשבת. לא, אמרתי כאן כל השבוע.
יהיה משחק קשה מאוד, זה דרבי, נתתי כדוגמה. אבל אמרת 2-0 למכבי חיפה. נכון, אבל אמרתי משחק קשה. אחרי הפועל חדרה כבר דיברתם על צמרת ועל פלייאוף עליון, ואמרתי לכם, רגע. רענן, הליגה השנה היא כל כך דבוקה, שניצחון מעלה אותך למקום רביעי, והפסד מוריד אותך למטה. ניצחון אחד זה כאילו הבלחה. הרבה שנים לא נמצאת בתמונה בכלל, צריכה לעשות את ה... את קפיצות המדרגה שלה בשלבים, ולא אחרי ניצחון אחד כבר לדבר על מקום שלישי. אני מודה שלפעמים חלק מהפרשנות מלווה בתשוקה וברצון שלנו. שמע, קודם כל, למכבי חיפה הגיע מאמן שעד אותה לדבריו, לטענתו משחר ילדותו. שלא יהיה... והוא רצה לנצח. אני לא מאשים אף אחד מהעיתונאים. והדגש הוא לטענתו. זה מה ששמעתי אתמול, אני לא מאשים... משחר ילדותו. מי שעשב אתמול במצב זה רק גוטמן וה-13-14 שחקנים. בדיוק, הם אשמים. אני חושב שהבעיה היא יותר גבוהה מגוטמן במערכת במכבי חיפה, אבל זה כבר דיון לתוכנית... גוטמן מאמן טוב, אבל אתמול הוא נחשב. זה לא תוכנית, זה לסדרה. זה צריך לעשות סדרה בשביל להגיד את כל הבעיות של מכבי חיפה. לא, אולי במקום הבוזגלוס יעשו עכשיו השחר על מכבי חיפה, זה גם יכול להיות נושא לסדרה. המרוויחים והאמיצים, לא היפים והאמיצים, המרוויחים והאמיצים. בוא נדבר על מכבי תל אביב. מה קורה מכבי תל אביב, כן? תראו, מכבי תל אביב קיבלה אתמול שיעור לא קטן, אגב, למרות שהיא עדיין בפער גדול, ולמרות שהיא עלתה למשחק אחרי שבאר שבע, אתם יודעים, כאילו אומרים בחצי צחוק במכבי תל אביב שהפועל חדרה איבדו אתמול שתי נקודות, ובני יהודה הפסידה אתמול, אבל ברור לכולם שהיריבה המרכזית שיכולה לאיים על מכבי זאת רק הפועל באר שבע, ובאמת מכבי עולה אתמול למשחק מאוד קשה אגב, מול קבוצה אגרסיבית, מול קבוצה שלחצה אותה, אבל בידיעה שבאר שבע איבדה נקודות, אני בטוח ואני גם... אי אפשר, אתם יודעים, אי אפשר למדוד את זה אף פעם, כי זה יושב בתוך המוח של השחקנים ובתוך הלב שלהם כשהם עולים למשחק. אבל כשהם שומעים שבאר שבע הפסידו, אני מניח שזה אולי טיפה הוריד לחץ, אולי טיפה הוריד מהדריכות, אולי הם אמרו, אנחנו כבר תכף אוטוטו פותחים פה פער של 12-13 נקודות. למה? הפער הוא כרגע 13, לא? לא, לא, לא. הפער מהפועל באר שבע, אם אני לא טועה, הוא 10, אולי אפילו... לא, לא, אתה טועה, אתה טועה. תבדוק. בוא נבדוק. 10, לא? לפי דעתי 13. לא, תזכרו שמכבי לא ניצחו אתמול. לא, שניהם תיקו. לא, גם קודם היה 13. 13 נקודות. כן, נכון, 13. אני אבדוק. בני יהודה זה הפחות. חדרה, אתם בטוחים? בין מכבי תל אביב לבאר שבע, כן? ורענן מכבי תל אביב לקחו את האליפות. לא, אני מדבר על המשחק אתמול, הייתם צריכים לראות את בגלל היכולת, לא בגלל איביץ' אתמול על הקווים, גם ב-1-0 לא היה רגוע, הוא מאמן שמאוד אוהב לנצח כל משחק, הוא יודע שמכבי תהיה בשנים הקודמות שמתה הרבה מאוד נקודות במשחקים לא מול הגדולות, אלא דווקא לכאורה, אלה המשחקים שאתה בסוף מנצח בהם את האליפות. אגב, גם הפועל באר שבע, את כל המשחקים הטריקים בשנה שעברה ובשנים הקודמות, פה באשדוד דקה 90, ופה מסתרת... רגע, ניסן רוצה להתנצל, הוא לא... הוא רוצה להתנצל. הוא מתנצל. הוא מתנצל. לא, 10-4, היה צריך להיות 12. הנה, הוא מתנצל. קשה להוציא מניסן להתנצלות היום על משהו. הפער, הפער הוא לא בטבלה, הפער הוא באיכות במגרש. יש חנוכה באולפן. ניסן, 10-4 זה לא בשמיים. 10-4 זה לא בשמיים. אם מכבי חיפה של 82-3 עם מרילי וארמלי ומאמן. שם היה שתי נקודות. שם היה שתי נקודות. אבל כרגע זה לא הנקודות. זה כרגע ביכולת. כרגע הפער הוא ביכולת ודרך שהקבוצות האלה נראות. מכבי תל אביב נראית הרבה יותר עוצמתית, למרות אתמול אגב. הרבה יותר הגנתית, הרבה יותר מסודרת, הרבה יותר שולטת במשחקים שלה. אותה מכבי תל אביב פירקה את הפועל חדרה 4-0 או משהו כזה לפני... בקלות, כן, בקלות. רגע, רגע, יש לנו את איציק אלפי וואן על הקו, רגע, בוא נצרף אותו, איציק אלן, ערב טוב. אוקיי. אהלן חברים, ערב טוב. ציון מרילי, ניסן קנס ורענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, ו... הפועל באר שבע בתמונת האליפות. חם היום באולפן. חם, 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 אש. בבאר שבע מחכים לנס חנוכה, נביא, כדי השנה לעשות משהו בצמרת. אתמול הנס הזה לא הגיע, גדי, ואתה יודע, אכזבה, אתה יודע, מאוד מאוד גדולה בהפועל באר שבע, אפשר היה לראות את הפרצופים של השחקנים אתמול, גם אחרי השריקה וגם, אתה יודע, במסדרונות של חדר ההלבשה, אפילו שהפועל באר שבע לא הפסידה אתמול את המשחק, אבל הפסידה שתי נקודות יקרות, מאוד אתה יודע, אם אתה ראית את המשחק, כמות החמצות, באמת, שאני באופן אישי לא... ההחמצה הזאת זה בסוף, של זריאן, לא ראית דבר כזה, מה זה? זה החמצה של פעם בחיים. אנחנו לא ראינו כל כך הרבה החמצות. כן, אבל גם חדרה צריך לציין, הגיעו לכמה מצבים במחצית הראשונה. אבל כל הכבוד. זה חלק ממה שאמרנו, לפני שנתיים, ארביטמן במספרת פתאום, עושה גול משום מקום, בדקה 90 או דקה 88,
או מליקסון שם נוגח באשדוד שהמשחק הולך להסתיים. או חנן ממן בשנה שעברה שהביא את האליפות ברגעים האחרונים. אבל אלה הפועל באר שבע צריכה להרוג ב-1-0 וב-2-1, לא לחכות לדקה 90 ולהחמצות האלה. ועל זה הם משלמים לא פעם העונה, זאת הבעיה, זאת אחת הבעיות של הפועל באר שבע. יכלו לגמור את המשחק בשלב מאוד מאוד מוקדם, אפילו במחצית הראשונה, אבל אתה יודע, בהפועל באר שבע ראו את כל ההחמצות של אתמול, ואמרו, אם משחק כזה לא ניצחנו, אז מה ננצח? כנראה שיהיה קשה מאוד לקחת את האליפות. לא, השנה האליפות של מכבי תל אביב, הסיפור גמור. שאלה, בהנחה, וכמו ש... עד שמכבי תל אביב מאבדת שתי נקודות כל כך יקרות, בדקה 90, והפועל באר שבע לא שם כדי לנצל, אני חושב שזה אומר את הכל. ותראה, מבחינתה של הפועל באר שבע, אני באופן אישי חושב שאחרי שיש כל כך הרבה בעיות במהלך השבוע, אין שום סיכוי שזה לא יחלחל וישפיע בשורה. מה קורה שם עם חנן ממן? מה הסיפור שם? תראה, הסיפור עם חנן ממן, אתה יודע, לאט לאט כשהזמן הולך ומתקדם, אנחנו מבינים שמדובר במשהו שיותר עמוק. ביום חמישי האחרון, והפועל באר שבע לא אהבו את ההתנהלות של השחקן במהלך אחד התרגולים בסוף האמון, תרגול כזה שהשחקנים בעצם מתרגלים בעיטות עונשין מ-11 מטרים. ממן התחמק מהתרגול הזה, ערך מתיחות בצד להפתעתם של אנשי הצוות המקצועי, לא אהבו לראות את זה. מיד אחרי האמון הודיעו לו שהוא... אבל למה, איציק, למה זה קורה? למה זה קורה? יש פה בעיה, זה לא קרה אתמול. יש פה בעיה, ותהיו בטוחים שלא מדובר, בוא נאמר שהאירוע שקרה ביום חמישי, זה לא מה שגרם להחלטה להשות את ממן. היו עוד דברים נוספים. בכלל, בהפועל באר שבע לא מרוצים, ככה אני מבין, משיחות שלי עם אנשי הפועל באר שבע, לא מרוצים בכלל מההתנהלות שלו בתקופה האחרונה, וזה בא לידי ביטוי בכל מיני פרמטרים. תראה, ממן מאוד מאוד מתוחתך, מאוד מאוד רוצה לשחק בהפועל באר שבע, על אחת כמה וכמה העונה האחרונה שהוא סיים אותה כשחקן העונה, וזה כנראה גם משפיע על שפת הגוף שלו. ובהפועל באר שבע ערכו לו שיחה לפני היציאה למחנה אמונים בקיבוץ תחשולים, הסבירו לו שמצפים ממנו להתנהל בצורה הרבה יותר מקצועית, וששמש אפילו דוגמה לשאר השחקנים בסגל. נו, 100%, זה לא בקשה גדולה מדי. התמודדות עם סיטואציה כזאת, אתה יודע ששחקן כל כך חשוב לא משחק יותר מדי, ואם אנחנו נוסיף את אסלבנק שהגיע, ודיה סבא הגיע, אז מן הסתם הרבה יותר קשה לחנן ממן להיכנס ל... השאלה איפה הוא יהיה, במכבי חיפה או בהפועל חיפה? אני באופן אישי חושב שלפי מה שאני שומע, מכבי חיפה הרבה יותר מעוניינת בממן, ו... אני חושב שגם כן הקאמבק הזה של חנן ממן, להמשיך את השושלת של אביב ברוך, יכול להיות שזה יותר קורץ לו מלחזור להפועל חיפה, ויהיה מעניין מאוד לראות לאן הרוחות האלה ילכו. בשורה התחתונה בהפועל באר שבע לא אמרו דין משמעתי לחנן ממן, עשו לו מעין בירור כזה, הוא כבר יחזור לאמונים. שימוע, שימוע. לך תדע עם הדרך טיפול של ברק בחר. מכבי תל אביב זה אופציה, רן אלברנובסקי, אין שם מקום. אני לא חושב, הקישור מאוד מאוד עמוס, והביאו גם קשר זר עכשיו, אני לא רואה אותו מוצא מקום, בטח לא כשיש ודור פרס, וגלאזר אומנם נמצא ויעדר שבועיים, אבל אני לא רואה אותו משתלב. אגב, אל תפסלו בעניין של חנן ממן את בני יהודה. יכולות להיות התפתחויות בלתי צפויות. והדרך למכבי חיפה תעבור דרך בני יהודה, כי בעונה הבאה אולי יוסי אבוקסיס יהיה מאמן מכבי חיפה. שאלה קלפי לגבי באר שבע. יחד עם אלי גוטמן. אבל יש לנו 20 שניות. אוקיי, בהנחה שפני הדברים ייראו ככה, עד ינואר, לפי דעתי גם הפער יגדל בטבלה, והפער יהיה יותר גדול במכבי תל אביב לבאר שבע. אני גם חושב. אתה רואה שחרור בבאר שבע של שחקנים בינואר על מנת להקטין את התקציב? כמובן, כמובן, תראה, זה גם... אני מדבר על שחקנים בכירים, לא על ילדים, אני מדבר על שחקנים בכירים. זה גם, ברור, זה גם להקטין את התקציב, וגם, אתה יודע, למזער את הנזקים, וגם, תשמעו, סגל של הפועל באר שבע הוא סגל מפוצץ בשחקנים. מפלצתי. קחו בחשבון שעוד חודש מיגל ויטור חוזר, ומיכל אוחנה חוזר מפציעה, ואורן ביטון חוזר גם כן בקרוב. בסדר, הם רצו הרבה שחקנים טובים, הצטרכו להתמודד איתם. ונוסף עוד קשר על חשבונו של חנן ממן, כי אנחנו זוכרים ששנה שעברה את הסיפור עם מיכאל אוחנה, ואז זה בעצם דחק, ההגעה של חנן ממן דחקה את מיכאל אוחנה עתידה, ככה שבהפועל באר שבע סופרים כמות שחקנים מאוד מאוד גדולה, ואני חושב שגם הם מבינים שבשביל קודם כל הבריאות של הקבוצה, ואחרי זה מבחינת העניינים הכלכליים,
שווה וכדאי להם לעשות שחרור כמה שיותר. ניסן, אז רנן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע. איציק אלפי וואן, תודה רבה לשניכם וערב טוב. חג שמח. חג שמח, חג חנוכה שמח כמובן. חג שמח, אני הייתי משחרר. מקפץ פרסומות קצר, מיד חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. גדי, אני תנותן 7-8 שחקנים של מכבי חיפה, לא משנה מי אלה, בשביל דור פרץ. אבל ציון, זה לא חור. דור פרץ. ציון, אבל זה לא חור. זה היה 3 נקודות? זה היה 3 נקודות, אני זכרתי את זה. אפילו שציון שיחק, אני זכרתי, לא משנה, רק פשוט רציתי לחדד, הנה תקרא. ותראה גם את הטבלה. אבל זה היה 3 נקודות, כן? זה עונה לפני זה. טוב, ציון, תתנצל. לא, רגע, מה זה פה, יום כיפור? אתה מבקש מכל הזמן, הנה, כך, תקרא. אבל לגבי דור פרץ, זה לא חוכמה עכשיו. אני הצעתי את זה בזמנו שרצו לעשות את הטרייד עם אתר על אזולאי, אז אמרתי, פעם שמכבי תל אביב יפרגנו לנו ויתנו לנו שחקן שהוא פוטנציאל עתידי, דור פרץ, המכבי תל אביב בחיים לא נותנים למכבי חיפה דור פרץ. הם לא ייתנו משהו שאפשר טיפה למצוא בו נפט, אתה יודע, ייתנו לך משהו ש... אבל הם צודקים, מה אתה רוצה? בסדר, נכון? בסדר גמור, לגיטימי מבחינתם. רק מה שהם לא צריכים, מקצה הסף שלהם, מספר 20 או 22, הם ייתנו לך משהו חי, בועט, ומה שנקרא, יכול לתת להם תוצרת, הם לא ייתנו אותו, בטח לא למכבי חיפה. טוב, אז הנה, אנחנו עכשיו נעבור רגע לנבחרת הלאומית שלנו, אנחנו אולי נהיה ביורו... ציון, זה קל מאוד לחשב את זה, תראים כאן נקודות מכבי חיפה סימת הליגה, אבל אתה תבין שבשתי נקודות זה לא תיאורי, אי אפשר תיאורטית להגיע. אז אין תיאוריה בשתי נקודות להגיע. יעקב זיו, ראש דסק אחד, ראש דסק עולם, ספורט אחד מעריב השבוע, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מה נשמע? מה עם הנבחרת שאנחנו נעשה את זה, נגיע ליורו? או 56. תשמע, אני... ההגרלה היא לא פשוטה. אני לא רוצה שתראו באופוריה כמו שהייתם באופוריה לפני הדרבי, על מכבי חיפה, אתה מבין? הנה, עוד פעם. פה במדינה שלנו הכל קל, הכל על הנייר קל. אני לא הייתי באופוריה, ניסן היה באופוריה, אני לא, אני סך הכל אמרתי שיהיה צמוד. אני אומר לך, תקשיב, אני שונא את האופוריה, כי אתה יודע, איך קראת מה מונוס לבו, הוא אמר שהוא התכונן למשחק בליגה באוסטריה, והוא שמע את כל השחקנים של הנבחרת מהקבוצה שלו, צועקים יש על ההגרלה. גם שם יש אופוריה, גם שם. בוא נאמר, תקשיב, זה בית, אם היינו מקבלים את הולנד וגרמניה, הייתי אומר לך, אין סיכוי. הבית פולין, הזה אוסטריה סיכוי. וסלובניה. כן, זה היריבות העיקריות שלנו. בוא נאמר שאני חושב שפולין, אנחנו מקטינים, כי באמת מאז המונדיאל הם לא היו כך טובים, אבל לא לשכוח שבמונדיאל, נכון, מקום אחרון, בליגת האומות גם מקום אחרון, אבל שיחקו נגד פורטוגל ואיטליה, אבל יש להם 7 שחקנים בסריה A, ואני עוד לא מדבר על לוונדובסקי, שאומנם לא הבקיע 7 משחקים, הוא מצוף בנבחרת, מאז תחילת המונדיאל, אבל אני חושב שקשה מאוד יהיה לגעת בהם, כי מבחרת טובה בסך הכל, אולי נגנוב איזה נקודה 2, אם נגנוב נקודה 2, זה יהיה סג יפה. האוסטרים הם בדרגה הרבה פחות טובה, אבל עדיין הם יותר טובים איתנו, אבל זה יהיה גם משחקים מיוחדים, כי זה, תשמע, עם הרצוג ושם בטירוף באוסטריה על הסיפור הזה, ככה שאנחנו גם צריכים להיזהר מסלובניה. תשמע, יש להם שוער הכי טוב בעולם, כמעט יאנו בלאק, ויש להם עוד שחקנים טובים, אז אנחנו לא צריכים להיות באופוריה. אני חושב שזאת הגרלה סבירה, ויש לנו סיכוי, אבל אנחנו צריכים באמת, כמו שאתה רואה את הליגה שלנו, שהיא ליגה שמאוד נחלשה בשנים האחרונות, ואנחנו לא... אנחנו לא עברנו... אז זהו, אז תרשה לצרף פה במסגרת תוכנית השגרירים שלנו כאן באולפן. יש לנו פה ציון מרילי השגריר, והנה עכשיו אנחנו מצפים את זי השגריר. זי, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, חבר'ה. הציון מרילי כאן באולפן, ניסן קנס, יעקב זיו, ספורט אחד מעריב השבוע, והנבחרת, נכת אמר אל מכבי חיפה לתמור. אתה יודע שזי רצה לעשות על העגלית שתמול בדשא? הוא ראה את הדשא הירוק, נראה לי איתכם זה היה אחרת אפילו. איזה אליפות לקחו על דשא שרוף נגד רמת עמידר עם חולות. זי, נראה לי שאיתכם זה היה נראה אחרת.
בטוח. שמה? איתכם, מכבי חיפה, אתה נראית אחרת אתמול. לגמרי. כן, תאמין לי, אני איך שעליתי על המגרש, עשיתי כבר לשחק כדורגל. לא מעניין, לא עניין אותי שום דבר אתמול. אתה יודע, אתה מריח את ה-30,000 איש, אתה מריח את המגרש, אתה מריח את הדשא, אתה רוצה לשכוח את הכל, רק לשחק כדורגל. השגרירים שהיו אתמול, ותוסיף את פרליה ורוסו שהיו ביציע וישבו ליד ינקלה, תאמין לי, משחקים יותר טוב מהשחקנים ששיחקו אתמול. אין לי ספק, ל-20 דקות. רוסו לא ידע מה לעשות עם עצמו אתמול. מה זה? אתה מביא היום, תקשיב, אתה מביא היום חלוץ, קרמר. כן. שהפקיע, לא יודע, הפקיע גול, לא, כלום, נכון? כלום. זי ארמלי, אתה מדבר עכשיו עם היסטוריה, 6 שנים הוא הפקיע 90 שערים בליגה. לא כולל גביע. ושבלמים היו בלמים, שהיו מוצאים אל... אתה בשביל לקבל... מה זה, חיים לקהלה עם זי ארמלי עכשיו? לא, אני מפרגן לו. מה, זה היה לה לשידור? תדבר על זה. יש בלם כמו חיים בר היום בליגה? הפתעה לזי. אתה עובר שחקנים? מחציתם, אתה יודע, בשל ציום מרילי. נכון. זי הנבחרת שלנו, תגיע ליורו? קיבלנו הגרלה, אוסטריה, פולין, סלובניה, מקדוניה. תשמע, זה בית קשה גם. תשמע, הם לא עברנו את המבחן הראשון בעצם נגד סקוטלנד ונגד אלבניה. אני חושב שאם לא עברנו את השלב הזה, אנחנו באמת צריכים נס בשביל שהנבחרת תעלי. יש לנו בית קשה, בית יש בו נבחרות טובות, וגם מבחינת רמת המשחק שלהם הם יותר גבוהה מאיתנו. אבל הכל יכול לקרות בכדורגל, בעצם, אין מה לעשות. זה צריך לחכות ולהתחיל את המשחקים, ואז אפשר לדעת מה קורה. צריך לנצח, צריך לנצח, זהו. ויעקב זיו, אני מבין שבקבוצות, בנבחרות האחרות, חגגו יחסית שקיבלו את ישראל. כן, בפולין, הקפטן שלהם לשעבר, יאסק בונג, זה שהתנגד שמיליקסון יהיה בנבחרת, הוא אמר, אני הולך להמר במשרדי הימורים, אנחנו עולים בטוח, אבל בטח היחס יהיה על הפנים, כי מי ייתן לנו הפתעה כאילו שלא נעלי. אבל דווקא המזכיר התאחדות שלהם לשעבר אמר שזה בית מטעה, כי הפולנים הם כמונו, הם נכנסים לאופוריה, הם בטוחים הם עלו. הוא אומר, ואז כל הקטנות האלה, ישראל ואוסטריה וזה, יכולים להפתיע אותנו ולגנוב. תשמע, יש שם אכזבה מהמאמן, שאתה יודע, בז'נצ'ק ששיחק במכבי חיפה, איך שאנחנו לא מסובבים למכבי חיפה בסוף? איך שאנחנו לא מסובבים מגיעים בתוכנית למכבי חיפה? נכון, אז... לא, יש הצבא ממנו, כי הוא לקח את הנבחרת מהמונדיאל, לא היה צריך לעשות איזושהי מהפכה, והוא לא הצליח, אבל תשמע, המדד של ליגת האומות הוא... ציונות לא משוכנע שהונקו 3 נקודות ליגה, באליפות הראשונה של מכבי חיפה, אז הראיתי לו מתמטיקה. יעקב זיו יודע הכל, תאמין לי. רגע. בוודאות 3 נקודות. כמה היה ב-82-3 הליגה הייתה? 2 נקודות או 3 נקודות? 83-4, 83-4, סליחה. אתה זוכר? אתה שואל אותי, לדעתי 2, אבל אני לא... גם אני חושב ש-2. 3. זה היה הישג מול ביתר ירושלים. תגיד לי, אבל 57 נקודות ליגה, 16 ניצחונות, 9 תוצאות תיקו ו5 הפסדים. תעשה חשבון. תעשה, זה מתמטיקה פשוטה. טוב. יעקב זיו, נגיע ליורו? הלוואי, אמין. אני מצטרף. מה אני אגיד לך? אבל אני מתקשה להאמין שנגיע. זה היה ארמלי, מה יותר קרוב? ישראל תגיע ליורו, או שמכבי חיפה תזכה באליפות ב5 שנים הקרובות? מכבי חיפה תזכה באליפות. מכבי חיפה תזכה באליפות. וואלה. הנה, יש גם דברים אופטימיים פה בתוכנית. הנה. יעקב זיו. כן. גדי, אולי נשחק בפלייאוף של ליגת האומות. אם יש 2 נבחרות עולות ליורו, ואלה שהיו איתנו, אז בדרך, אז אנחנו יכולים לשחק בפלייאוף שלנו. הסיכוי שישראל תגיע ליורו, זה רק אם נצליח, אם המדינה פעם תשקיע כסף כמו קטר ונארח אותו, ויבנו פה איצטדיונים, רק זה הסיכוי שלנו לארח את היורו. אין ספק, ראית את האיצטדיונים של קטר, נו בחייך, ראית? בסדר, שישקיעו כסף, יש הרבה כסף. זי ארמלי ויעקב זיו, תודה רבה לשניכם וערב טוב. זה מה שצריך. ערב טוב, תודה לשניכם. מקבץ אחרון, תודה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת, באולפן גדי נס. זהו, אנחנו מסיימים את המשדר, אז התחלנו אותו עם התנצלות, ואני שוב מסיים את המשדר. ונסיים אותו בפרגון. נסיים אותו בפרגון, כל הכבוד להפועל חיפה. נכון. אתה מזכיר לי את אהוד ברק עם כל ההתנצלויות וכל זה. מה, גלתי, חלק, אין, מתנצל, טעיתי. אין מה להתנצל, כל הכבוד להם על הניצחון של אתמול. אהבתי את זה. כן, כל הכבוד להם על הניצחון של אתמול. זה התנצלות אותה בשביל... הם עשו את שלהם, וזה נהיה איזה מין מסורת כזאת. הפועל באו מוכנה לדרבי. לא רק לדרבי הזה, לכל השנים האחרונות. המשחק הכי חשוב לא עודם מכבי חיפה. מכבי חיפה נתנה סתירה מצלצלת לקהל שלה, שלחה את כולם בבושת פנים הביתה. לא מכבי חיפה, זה השחקנים של מכבי חיפה. השחקנים של מכבי חיפה, מבחינתי זה מכבי חיפה. חייבים לנצח, לא מעניין אותי איך בכלל. זה לא חשוב. זה חג חנוכה בחושך, מה שנקרא. 1-0 מכבי חיפה. אני לא מאמר. מה, נגד סכנין? לא מאמר. לא יודע מה להגיד לך. 1-0 מכבי חיפה. קשה מאוד לנבות את זה. אני אחליט ביום שלישי. השאלה איזה מכבי חיפה תגיע. מה היה בפועל חיפה, פועל באר שבע? ניצחון להפועל חיפה. ביתר ירושלים הערב, או להפועל רעננה? לא מנצחת את רעננה. לא, אני אומר שעוברים. לא מנצחת את רעננה, כמו שאמרתי שבאר שבע לא מנצחת את חדרה. תיקו. זהו, אנחנו מסיימים. ציון מרילי, ניסן קניאס, אבירם מויאל, אני גדי נס. נשתמע מחר כאן ב-5 במשדר מיוחד. חיכיתי לו שנה. מחר ב-5.